ערב טוב לכם וברוכים הבאים לאצטדיון בנס ציונה, כאשר מכבי קביליו יפו מארחת את איחוד בני שפרעם למחזור הרביעי של הליגה הלאומית. העולה מהעונה שעברה נגד העולה מהעונה לפני שנתיים, משחק בני שפרעם נמצאת בצמרת, קביליו יפו מגיעה לאחר אכזבה קשה, למרות שמצליחה לחזור למשחק לאחר פיגור של 3-0 נגד הפועל רמת גן. התחלה, פתיחת משחק גרועה מאוד של החניכים של דוד מרטן, ורוצים לתקן היום נגד קבוצה טובה, טובה מאוד אפילו. קביליו יפו בלבן עם הכחול, משבצות כחולות, מנגד חבורה של עודד קודר בכחול. הרכבה של מכבי קביליו יפו: בשער אלמוג מלול, שני בלמים גל עיני גל מאיו, מימין ממדו דיאבטה, משמאל ים נגר, בקישור ז'ון אוגו, דני רוזנבליט, רונן פרץ, שלישיית התקפה פדיל זבידת, אי-ג'יי אי-פורד וגיל יצחק בחוד, מנעבר השני יוסי גינסבורג בן הקורות, שלישיית בלמים דגוי מעלה, אופק פישלר וחיים יצרין, מוחמד אבורס וקרם הרשית בכנפיים, בקישור מוסטפה שייך יוסף, מוחמד בדיר, ושלישיית התקפה אלי חטיב, שובייר בושנק ודני עמר. יש כאן נציגות לשני הקהלים, מזג אוויר נהדר לכדורגל, ואנחנו כמובן נצפה לראות שערים. לא מעט חיסורים בצד של יפו, אבל עם שם נוצץ מאוד על הספסל, תתרגלו, ניב זריאן, השחקן שהגיע מהפועל תל אביב, הקיצוני הנהדר הזה, מקבל את החולצה מספר 8, הוא ממתין בספסל של מרטן, לא עשה את ההכנה עם הקבוצה, הצטרף לפני כשבוע. אורי מגבו יצפה מהמשחק מהיציע, כמו גם רונן חנציס, שני שחקנים שיכלו מאוד לעזור ליפו במשחק הזה. יפו גם תהיה זו שתפתח את המשחק, מחכים לשריקת הפתיחה של השופט רון רובין. דור בשן ומוחמד עמור יסייעו לו, טל קרמלי הוא השופט הרביעי במשחק הזה, רונן פרץ ליד הכדור, והמשחק הזה יצא לדרך ממש עכשיו. יפו נמצאת במקום ה-11 עם 4 נקודות, מנגד שפרעם אולי הקבוצה המפתיעה עד כה בליגה הלאומית, 7-9, מהפך דרמטי בשבוע שעבר נגד נוף הגליל 3-2. זאת העונה של אלי חטי, בעל רגל שמאל, ושל ז'ובייר בושנק. אבל זהו כדור חופשי לזכותה של יפו ודני רוזנבליט, שלא פתח בהרכב במשחק האחרון, אבל כבש נגד הפועל רמת גן. לוקח את הכדור החופשי הזה, יש כאן מעין תרגיל, אולי רוזנבליט יחל על בעיטה ישירה לשער, הכדור הזה מורחק על ידי יצרין, חוזר לרוזנבליט. עדיין ההתקפה של יפו, זהו נגר, מחפש את רוזנבליט, אבורס מנסה להרחיק, אבל הכדור הזה יישאר של יפו. ממדו דיאבטה היום פותח כמעין מגן ימני, אבל אפשר לראות את העזרה של פדיל זבידת באגף, פתח נהדר את העונה הקיצוני של בני סכנין. זהו נגיעה ראשונה בכדור של גיל יצחק, שמחפש את אי-ג'יי אי-פורד. איזה כדור מאגף לאגף, אי-פורד מחכה להצטרפות של רונן פרץ, אך מאבד את הכדור בשלומיאליות. והנה גם נגיעה ראשונה בכדור של אלי חטיב, מאבד אותו, אבל הכדור נשאר של שפרעם. פתיחת עונה לא פשוטה של החניכים של עודד קוטר, לקח לקבוצה זמן לעבור בבקרה, אבל בסופו של דבר יודע קוטר, מי שבעונה שעברה שימש כעוזר המאמן בבני ריינה, להעמיד קבוצה טובה עם שלישיית התקפה, אפשר להגיד קטלנית, ושימו לב שעידן שמש מוצאת מקומו על הספסל הערב, אחד החלוצים הטובים בליגה הלאומית בשנים האחרונות, שמכיר היטב את המרגרש כאן מתקופתו בסקציה נס ציונה.
זהו גל מאיו, הבלם הוותיק של יפו שמתנהל עם הכדור. יצחק מעביר את זה לנגר. נגר באגף שמאל, זה תמיד מעניין. מים של שוקי נגר בליגת העל. זהו ממדו המושל עם הקאי פתח תקווה, עדיין עם הכדור. איכשהו הכדור הזה מגיע למגן השמאלי, נגר. רונן פרץ עושה לו עכשיו את העקיפה. נגר צריך להגביע, הכדור הזה פוגע בראשו של אג'ר אייפורד. אייפורד, אולי זה הראשון. הרבה מאוד מזל עכשיו לשפרם. חוסר הרענות בהגנה של הקבוצה הזו. אייפורד, פתאום הכדור פוגע שם בראשו, אבל חוזר לו, והוא מנסה בנגיעה נוספת, מקשיט מעל גינסבורג. כמדומני היה שם פישלר עם ההרחקה מהקו, או שם היצרין, וזוהי שוב התקפה של יפו, שבינתיים מחזיקה יותר בכדור. מאיו לאייפורד, שחקן המושל מאשדוד, זהו אייפורד. מעביר עכשיו את הרוחב לנגר, נגר מחפש את גיל יצחק, אך מגיעה הרחקה. בינתיים שפרה מתקשה לצאת קדימה, לחץ טוב מאוד של החבורה של מרטן. ממדו לרוזנבליט, אולי עכשיו נגיעה ראשונה בכדור של בושנק. מתקשה מול ממדו, שלבושנק כבר שני שערים העונה. שחקן שהגיע מקבוצת הנוער של הפועל חיפה, היה מלך השערים שלה. ויש לו קרב לא פשוט היום עם שחקן שהוא בלם, בעל מימדים פיזיים, מהיר. הניסיונות של יפו נמשכים, רוזנבליט יש לו בעיטה טובה, מניף את הרגל, גינסבורג עודף פעם אחת, הכדור חוזר לאייפורד בתור הרחבה. אייפורד מחכה להסתרפות, מקבל בדמותו של רונן פרץ שמקשיט להרחבה, אך הכדור הזה מרוחק. עכשיו הכדור הזה יצא לחוץ, ולשחקני שפרם תהיה הזדמנות לנשום מעט. פתיחה נהדרת של שחקני מכבי קביליו יפו. אז שתי הקבוצות ייצרו משחקים רבי שערים במחזור האחרון. יפו כאמור סיימה בתיקו 3 נגד הפועל רמת גן, לאחר שהייתה פיגור של 3-0. בני שפרם חזרה מפיגור כפול נגד נוף הגליל וניצחה 3-2. זהו את ג'ון אוגו, כבר מרגיש בבית ביפו, השנייה שלו. בעל הבית במרכז הקישור לאייפורד, מהיר מאוד אייפורד, שליטה טובה בכדור. מסירה של פרץ עכשיו לא מדויקת. זהו ארשיד, יצרין, הרבה מאוד שחקנים ותיקים בסגל של קוטר. ספסל די צעיר, מלבד כאמור עידן שמש. גל מאיו, כדור אורך לכיוונו של פדיל זבידת, נוגע ראשון בכדור, הכדור הזה יהיה חוץ לזכות שפרם. אני רואה שיצרין לא ממהר להוציא את כדור החוץ. אנחנו מגיעים לאחר יממה עם לא מעט בזבוזי זמן בליגת העל, אבל התופעה הזו היא כלל עולמית. זהו גינסבורג.
כדור כיוונו של דני אמר, ניסיון אולי ראשון של שפרם לתקוף במשחק הזה, אבל הכדור הזה חזק מדי. ג'ון אוגו מוביל את ההתקפה, זהו רוזנבליט. אוגו חיפש שם את ליאם נגר, וזו הזדמנות של שפרם למהר לצאת קדימה. בסירה טובה של בדיר, זהו קארם מרשיד. כדור מגיע לאלי חטיב, גם לשפרם יש בעל בית. זהו שייח מוסטפא יוסף. בדיר, ליצרין. נקרא לו שייח ברשותכם. ארשיד מוצא טוב מאוד עכשיו, מכאן צריכה להגיע אגבה, אבל גל מאיו במקום. אבורה שם ניסיון האגבה. הכדור יהיה של קביליו יפו, אבל שפרה מעטה נכנסת למשחק. עשר דקות מן הפתיחה, בינתיים ההזדמנות המסוכנת ביותר היא של אי-ג'יי אייפורד. רונן פרץ מסתבך שם. איכשהו הכדור נשאר של יפו, עכשיו מאבק, ארשיד מנצח. הייתה שם עבירה לדעתי, אבל השופט רובין מסמן להמשיך. זהו יצרין. בושנה, כדור טוב לבדיר. חטיב מבקש. כדור לא מדויק, ויהיה של יפו. וגם הברורה בשפרם, הכדורים הולכים לכיוונו של אלי חטיב, בעל רגל השמאל האימתנית. קהל של יפו מעט מתעורר לו. במשחק המקביל אלינו, זוהר בעלול נמצא כמובן באצטדיון באפולה, שם מתקיים משחק בין הפועל אפולה למועדון ספורט כפר קאסם. זהו ז'ובייר בושנק. אתה שם עבירה, כדור חופשי לזכותה של שפרם.
הליך הטיב עם הכדור, הולך על כדור שטוח, הגבה לא טובה, ויפו ממהרת להתקפת מעבר, זה הייפורד, לגיל יצחק, ירים את הראש, יראה את רונן פרץ פנוי באגף השני, עושה זאת, אבל המסירה לא מספיק טובה, הוא נבלמת על ידי פישלר. שובייר בושנאקי, פריצה טובה, מחפש את דני אמר, מוצא אותו, דני אמר חייב לכבוש, איזו החמצה של דני אמר. שובייר בושנאק תופס את הראש, כי הוא יודע שנלקח לו מכאן בישול, אבל דני אמר היה חייב לכבוש מהעמדה הזאת, איזו פעולה נהדרת. כדור מגיע לרונן פרץ, יש לו ביטה טובה, הוא בכלל פתיחת עונה מצוינת לפרץ, כולל גביע הטוטו. פושנק עם פעולה טובה, יש שם עבירה עליו, אבל רובין קרוב מורה למשחק להמשיך. זהו אבורס. פעולה טובה של אבורס, נכנס לרחבה אבורס, מחפש להעביר את הרוחב, הכדור הזה מוחק על ידי עיני. דקות טובות של שפרעם. כדור הקרן לזכות מכבי קביליו יפו שרוצה לעלות כאן ליתרון דווקא בדקות טובות של שפרעם. רוזנבליט עם הגבהה, כדור הזה מורחק, יש שם פגיעת ראש.
המשחק צריך להיעצר. תודה רבה זוהר, אנחנו מתקרבים אל הדקה ה-19 ופספסתם הזדמנות אדירה של בני שליחות בני שפרם לעלות ליתרון. המשחק כאן נעצר לשם טיפול לשחקן של שפרם. עכשיו המשחק הזה התחדש לו בדקה 14, ראינו הזדמנות מצוינת, ג'ובייר בושנק מתנער מהשומר שלו, מעביר כדור נהדר לדני אמר, אחרי זה החמיץ בשלומיאליות. והתוצאה עדיין 0-0, אבל דקות טובות של שפרם לאחר פתיחת משחק נהדרת של יפו. זהו פדיל זבידת, לרונן פרץ, זבידת, הייתה שם עבירה של שייך יוסף על פרץ, רובין קרוב לאירועים. זה יהיה כדור חופשי לזכותה של יפו, ואיש הכדורים החופשיים שלה הוא דני רוזנבליט. דני רוזנבליט ירים עכשיו את הכדור, יש שם הרחקה, יפו שלחה הרבה מאוד שחקנים קדימה. עמר לוחץ שם את פרץ, גם מבצע עבירה, אבל הכדור בשליטתה של יפו. זהו גל מאיו לליאם נגר, גיל יצחק, פרץ בועט בפנים, לא! איזו הצלה נהדרת של יוסי גינסבורג, הכדור שם פוגע באחד משחקני ההגנה של שפרה, משנה כיוון, אבל גינסבורג נשאר על הרגליים ועודף את הכדור הזה לקרן. הזדמנות נהדרת של יפו לעלות כאן ליתרון, מוציא פצצה מהרגל, המשחק ממהר יפו, ממהרת יפו לחדש את המשחק, אבל המסירה של נגר לא טובה, ועכשיו אלי חטיב יקבל את הכדור, אבל הוא לבד, לבד במערכה, מצליח לשמור על הכדור בגופו, דן ימר מן העבר השני, אבל הולך על ניסיון ביתה, אומר לחברים, למה אתם לא מצטרפים? ניסיון מעניין של חטיב. זהו גל מאיו. נגיחה מיותרת של איצרין שמעניק קרן במתנה ליפו, והדברים האלה יכולים לעלות ביוקר לשפרם. ושתיים של דקות של כדורגל באצטדיון בנס ציונה, רוזנבליט עם ההגבהה, אייפורד מנסה להגיע, הכדור הזה מורחק אבל נשאר בשליטתה של יפו, דיין אייפורד. עכשיו מגיעה הרחקה של דגוי מעלה שמחיק את זה עד לאלמוג מלול שעומד גבוה מאוד. זהו איני מחפש שם את נגר, הכדור לא מדויק. בוא נגיד ששפרם לא ממהרת לחדש את המשחק, יכול להיות שזו הוראה של עודד קוטר, או שהשחקנים מנסים להוריד את הקצב במשחק, על אף שראינו דקות טובות של שפרם. יש לה הרבה מאוד שחקנים יצירתיים, דיברנו על אלי חטיב, על ג'ובייר בושנק, גם קארם ארשית כזה.
בינתיים היא מתגוננת ומחפש לצאת להתקפות מעבר. עלה דוד מרטן עם שלישיית חלוצים, גם אייפורד, גם גיל יצחק וגם פדיל זוידת, אבל הם צריכים שחקנים שידעו לתת להם את, את הכדורים. אחד כזה הוא מתן בית יעקב שממתין על הספסל. דיברנו גם על ניב זריאן. זהו פרץ. למעמדו דיאבטה. פדיל זוידת. מקבה את הכדור בנגיעה. גיל יצחק נוגח. הכדור הזה מחוץ למסגרת. אבל אלה הניסיונות שצריכה לבצע במשחק הזה. יפו בכדי לעלות כאן ליתרון. יפו השנה עם ציפיות גדולות מאוד לעלות ליגה. בנתה קבוצה חזקה, צירפה שחקנים בכירים. כמו גיל יצחק. אורי מגבו שמרה לאוגן כמו ז'ון אוגו. גל מאיו בלם שמגיע מליגת העל. בינתיים היא לא מצליחה לעלות כאן על לוח התוצאות. כדור החוץ של שפרעם. כל כך הרבה זמן להוציא כדור חוץ. ז'ון אוגו עולה ראשון, מעביר את זה לפדיל זוידת. הרשיד מפספס, גם מאיו. הדור הזה מגיע לאבורס. איפה מבצע עליו את העבירה, אבל הכדור נשאר בשליטתה של שפרעם. זהו רונן פרץ. מסגר... לא, מקבל את העבירה מרובין. הכדור יהיה של יפו. זהו עיני לג'ון אוגו. מעמדו דיאבטה, כדור טוב לאייפורד, אבל אייפורד לא מרוכז ולא מצליח להשתלט על הכדור הזה. גינסבורג לוקח את הזמן, כל כדור חוץ וכל כדור חמש של שפרעם לוקחים יותר מדי זמן. ג'ון אוגו עם שני שחקנים של שפרעם מנצח במאבק הזה. זהו גיל יצחק, מעביר את זה לרונן פרץ. תראו את הפעולה הזאת של רונן פרץ. זה ייכנס כמובן לקלט את הביצועים שלו. הכדור מגיע לליאם נגר. מאיו לדיאבטה. זוויתת עם פעולה טובה. מנסה לעבור שם שחקן שני, צריך לשחרר בזמן אחרי שעבר את חיים מצרין. אבל שייך יוסף ממהר שם במסירה לאלי חטיב. קריאה טובה של עיני. זהו הייפורד. מחפש את הפרצה הייפורד. יש לו מהירות, רגליים קלות, אבל לפעמים נראה שיש איזושהי בעיה בקבלת ההחלטות. כדור יש של יפו. פורד עשוי לספוק כאן כרטיס צהוב, צריך להימנע מהפעולות האלה. רובין הפעם חס עליו.
אנחנו מתקרבים לדקה ה-30, עדיין ללא שערים. היו שתי הזדמנויות טובות של יפו, הזדמנות אחת טובה של שפרעם. זהו בדיר, מחפש בכדור ארוך את עלי חטיב. הדגל נבדל, נשאר למטה. בושנק מקבל עכשיו את הכדור, מולו רוזנבליט. מחפש את הרשיד, נגר עם ההרחקה, רק עד לבדיר. אבורס עולה עכשיו לעזרת ההתקפה. הגבעה הטובה של אבורס, הראש שם של מעמדודי הבתה, לוקח את הכדור מהידיים של אלמוג מלול. ג'ון אוגו עם ההרחקה, עלי חטיב עדיין לא כיוון את רגל שמאל שלו כמו שצריך. הרשיד שומר טוב על הכדור עם הגוף, הכדור הזה מגיע לחטיב מול נגר. חטיב, כדור טוב לאיצרין, בנגיעה ברגל ימין, הכדור הזה עולה מעל המשקוף. המגן השמאלי עשה תנועה טובה, החביתה שלו הייתה מספיק מדויקת, ואלמוג מלול ממהר לחפש שם את פדיל זבידת. אבל ירידה טובה להגנה של בדיר, וגינסבורג ממהר ונכנס קצב בדקה האחרונה של המשחק. בושנק עם מאבק שמול דיאבטה, אבל דיאבטה חזק מאוד, נזכיר בלם שהיום מוסב לעמדת המגן הימני בכדי להסב את צעדיו של בושנק. זהו נגר, פרץ, עד לעיני, זהו דיאבטה, רוזנבליט. רונן פרץ, אלמוג מלול, וגם עיני, שלישייה שהיו בעצם השלד שעלה עם הקבוצה מליגה א' לליגה הלאומית. ויפה לראות שהם ממשיכים להיות חלק משמעותי מיפו. אייפורד לוחד שם את אבורס, בסוף הכדור פוגע בו ויוצא לחוץ לטובת שפרעם. עלי חטיב עכשיו, יש עבירה על חטיב. גם חטיבי עבר כבר דבר או שניים בקריירה, התבגר, פעם אחרי עבירה שכזאת היה מעביר מראה את דעתו על המכשיל, אנחנו נמנע מכך. זהו הרשיד, חולף על פניו של נגר, הרשיד בועט, הרשיד! וואו! מה היה חסר שהכדור הזה ימצא את הפינה הרחוקה של מלול? יופי של הזדמנות של הרשיד, ולנגר קשה מאוד שם, גם מול הרשיד, גם מול אבורס. זו ההזדמנות של הרשיד, הכדור הזה קרוב מאוד לעמוד. מהזווית הזאת ניתן לראות עד כמה זה היה מסוכן. אין שם עבירה. שייך יוסף מוציא עכשיו את שפרעם להתקפה, ויש לה לא מעט שחקנים. חטיב מוצא את שייך יוסף. דן ימר מבקש, אבל יוסף עם מסירה לא מדויקת, והוא נבלם שם.
הליכתי בים כדור החוץ. רובי נצטרך להוסיף כאן משהו כמו 5 דקות, למרות שלא היו פציעות. אבו ראס עם תנועה טובה. כדור קרן לזכותה של שפרם, והכדור הזה מתגלגל, ואנחנו יודעים מה קורה לכדורים שיוצאים מגבולות האצטדיון בנס ציונה, דינם להיגנב. אלי חטיב עם כדור הקרן, קוטר שולח את הבלמים שלו, פישלר, מלה, דני אמר, שייך יוסף, בושנק ממתין ברחוק, האם יש כאן תרגיל כלשהו? של שפרם, מה עושה חטיב? הולך על הגבעה, יציאה לא מספיק טובה של מלול. ניסיון נגיחה שם של מעלה, כדור קרן נוסף של שפרם. זהו אלי חטיב, מעלה שם עם דיאבטה במאבק הזה, שני איתנים. חטיב הפעם הולך על ביתה לשער, חטיב, הכדור הזה יוצא מחוץ למסגרת, וזו הזדמנות טובה לקפוץ למשחק שלך, זוהר בעלול באצטדיון באפולה. מלול, גיל יצחק משתלט, רוזנבליט, יש לו בעיטה טובה, הולך על בעיטה למסגרת, גינזבורג משמיט, ו-HIA פורד על הריבאונד, וזה 1-0, לזכותה של מכבי קביליו יפו. איזו אשמתה של גינזבורג, לא בעיטה חזקה, לידיים, אבל הכדור הזה נכנס פנימה. אייפורד משתלט שם על הריבאונד, הוא מעלה את יפו ליתרון. דני רוזנבליט עם הביתה, אי-ג'יי אפורד על הריבאונד, וזה 1-0 למכבי קביליו יפו. טעות קשה של יוסי גינזבורג, טעות קשה של ההגנה של שפרם, שלא הגיב על הביתה הזו של רוזנבליט. אפשר להגיד... אי-ג'יי אייפורד מקבל את מחיאות הכפיים מהקהל של יפו, עודד קוטר לא יודע את נפשו מצער, דקות טובות של הקבוצה שלו, אבל דווקא השוער הוותיק עם טעות קשה, ההגנה שלו לא מגיבה לריבאונד, ואי-ג'יי אייפורד ראשון על הריבאונד, דקות של הצבים של אייפורד, ביצע עבירה, בעט בכדור בעצבנות, בסופו של דבר הוא גם ראשון על הריבאונד, וזו פעולה נהדרת שלו, ואפילו השוער אלמוג מלול היה מעורב שם בשער, הוא מוסר לגיל יצחק, גיל יצחק מוריד לרוזנבליט, רוזנבליט עם הביתה, ואז אייפורד כובש, ויפו עולה כאן ליתרון, ועכשיו צריך לראות כיצד שפרם יודעת לחזור, וגם ליזום, כי לא ראינו את היוזמת כל כך המחצית הראשונה. עכשיו סגירה טובה עכשיו של רוזנבליט, 38 דקות של כדורגל כאן באצטדיון בן נס ציונה.
אנחנו מסתכלים על הספסל של שפרם, רואים שם את איימן אלי שחקן הכנף, את עידן שמש. זהו בעיקרון מה שהספסל של קוטר יכול להציע לנו מבחינה התקפית. יש לו שחקנים נהדרים על קר הדשא. הכדור שם מגיע לאלי חטיב, יש לו רגל שמאל טובה, הולך על ביתה, הכדור הזה פוגע שם בדיאבטה ויוצא לכדור קרן לזכותה של שפרם. חטיב ליד כדור הקרן, שישה שחקנים בכחול בתוך הרחבה, הכדור הזה מורחק עד לבושנק. רוזנביט עם מחצית ראשונה נהדרת. עכשיו בדיר שוגה שם, גיל יצחק צריך למסור לאייפורד, תראו את ההזדמנות הזאת של יפו, אייפורד, פדיל זבידת עם השאיטה, למה הוא בועט? פדיל זבידת היה פנוי, היה צריך לעשות את התנועה, פדיל זבידת חיכה לכדור ואייפורד מעדיף לבעוט מחוץ לרחבה ברגל החלשה שלו, רגל שמאל. זו הייתה הזדמנות נהדרת של דוד מרטן והחבורה שעולות כאן ל-2-0 לפני ירידה למחצית. בינתיים תראו את הסיוב הנהדר הזה של בושנק, ספק מוכשל שם על ידי דיאבטה, אבל רובין מורה למשחק להמשיך. בושנק מתאושש, יש כאן קצב טוב מאוד בדקות האלה, כי שפרה כבר לא יכולה להעביר את הזמן, היא צריכה לשחק כדורגל בכדי לחזור. ג'ון אוגו, גיל יצחק לזבידת, ג'ון אוגו, ענת כדור טובה מאוד, אבל זבידת לא מגיע לכדור הזה. הפעם מעדיפה שפרם לא לבצע כדור ארוך, כדור מגיע לבושנק מול דיאבטה, ממהר חטיב במאבק מול עיני, חטיב טוען שם לעבירה, רובין אומר לא, זה חטיב הישן עם חילופי דברים השופט. ועכשיו יפו יודעת לבזבז את הזמן. ארבעים ושתיים דקות של כדורגל כאן באצטדיון בנס ציונה, מכבי קבילו יפו 1 איחוד בני שפרם 0 בזכות השער של אי-ג'יי הייפורד בדקה 36. עכשיו שפרם יוצאת ללחוץ, אבל היא עושה זאת עם שלושה שחקנים בלבד, וזה מקל מאוד על יפו. זהו דיאבטה, מוצאת זבידת, זבידת, הכדור הזה מגיע לגיל יצחק, גיל יצחק מנסה מספרת לידיים של גינסבורג, ללא עוצמה, אבל ניסיון מעניין מאוד. זו התקפה של שפרם, בדיר מעביר לאלי חטיב ושולח את אבורס לרוץ על הקו, חטיב מוסר לשייך יוסף, יוסף לאבורס, הרשיד, אמר ובושנק בתור הרחבה, עכשיו גם חטיב מצטרף, אבל אבורס לא מצליח לייצר אגבה, והכדור הזה יש של יפו,
שעכשיו גם היא לא ממהרת מצידה. קצת יותר מדקה לסיום המועד החוקי של המחצית הראשונה, אבל תהיה כאן תוספת. מעניין לראות כמה יוסיף רובין על משיכות הזמן. פרץ עם נגיעה יפה לאייפורד מול אבורס אייפורד, מוצא את זבידת, זבידת מעבד, אבל הכדור נשאר של יפו. דיאבטה מאבד שם, הכדור מגיע לפישלר, הוא עושה את זה לבדיר, מסירה קשה לבושנק במאבק מול דיאבטה, וזה לא פשוט לבושנק מול שחקן חזק ומהיר. אנחנו כבר בתוך הדקה 45, דקה אחת, זה מה שמחליט השופט להוסיף למחצית הזאת. אוקיי. חצי מתוספת הזמן כבר מאחורינו, אולי נראה הזדמנות אחרונה של שפרעם. עלי חטיב מנסה להגיע לכדור, אבל אלמוג מלול קורא את המהלך הזה, הוא בועט הכי רחוק שהוא יכול. כדור הזה מגיע לרונן פרץ, גיל יצחק מנסה להוריד את זה לזבידת במאבק עם מצרין, אבל זבידת מנצח במאבק הזה, אבל היה שם נבדל, וטרף תשמע לה השריקה לסיום החצית הראשונה. עכשיו זה קורה, מכבי קביל יפו יורדת ביתרון להפסקה לעידוד, עם עידוד הקהל שלה. המחצית השנייה תצא לדרך, אין חילופים בשורות שתי הקבוצות. לא ישפרם שתפתח את המחצית הראשונה, אין גם שינוי במערך מבחינתה, נראה שגם לא ביפו, כלומר שני המאמנים די מרוצים ממה שהם רואים עד עכשיו. פרץ מחזיר את זה לעיני, עיני הולך על ביתה מדונם וחצי, הכדור הזה מחוץ למסגרת. שפרעם צריכה לחפש איזשהו פתרון, אנחנו רואים שעידן שמש מתחמם שם. מחצית הראשונה היא לא הייתה מספיק מסוכנת למטה הפעולה של בושנק שישיר את דני אמר מול שוער, והביתה של חטיב מחוץ להרחבה, אבל זה לא מספיק. חטיב ממש שחקן חופשי, מטייל לו. הנה עולה ראשון ונוגח. דיאבטה ראשון. לא מדויק בדיר. זהו זבידת. אוגו. להייפורד. יש לו שער אחד להייפורד. מוסר עכשיו לזבידת.
זידת מחזיר לו את הכדור, לא, חפש שם את גיל יצחק, ככה הכדור הזה מורחק. שפרם לא מדויקת עם המסירות שלה. זהו שייך יוסף. כדור טוב לחטיב, חטיב בנגיעה לבושנק. משתלט על הכדור בושנק, יצרין לא עולה עכשיו לעזרת ההתקפה. וגם זה מקשה מאוד על בושנק באגף. בושנק מוצא שם את הרשיד. זהו שייך יוסף, ענת כדור טובה עכשיו של שפרם, מה שמאפשר גם להרבה שחקנים לעלות לחלק הקדמי. אחד על אחד של אבורס מול נגר, נגר מוציא את זה לחוץ. הכדור יישאר של יפו. אלי חטיב. הוא נבלם שם. כדור ארוך לכיוונו של אייפורד, לא מדויק. זהו אבורס להרשד. שייך יוסף, שפרם צריכה להניע את הכדור קצת יותר מהר. עכשיו חטיב יורד לחצי המגרש שלו כדי להתחיל את ההתקפה הזו של שפרם. הוא אוהב לראות את המגרש. פעם המסירה שלו לא טובה. זהו יצרין, בושנק, שייך יוסף, עוד נגיעה ועוד נגיעה, הרשיד עם נגיעה טובה עכשיו לאבורס, אולי נראה הזדמנות ממשית, זהו בדיר, בושנק עכשיו נכנס למרכז, מקבל את הכדור בושנק, אבל נכנס לתוך הערבוביה, טעות עכשיו, ג'ון אוגו צריך להוציא את אייפורד להתקפה ואייפורד יוצא, פישלר פותח מעברים מול אייפורד מטעם גיל יצחק נסגר עדיין אייפורד, מקפיץ את הכדור הזה למרכז הרחבה דגוי מעלה עם ההרחקה עכשיו מגיעה הרחקה נוספת חטיב משתלט והנה עכשיו ראינו מאבק בין מאיו לחטיב חטיב צריך להימנע מהדברים האלה דני אמר לבד לבד בהתקפה של שפרם זהו שייך יוסף יופי של כדור לאבורס הם נראה הגבה בנגיעה לא אבורס עם פעולה טובה מקביע ברגל שמאל אבל ההרחקה של עיני מונע מיאמר להגיע לכדור שפרם תוקפת בעיקר מהאגף הימני בשל העובדה שיצרין כמעט ולא עולה לעזרת ההתקפה דני אמר ספק נתפס שם בכל מקרה לא מגיע להגבה הזו של חטיב המשחק נעצר לשם טיפול בעיני הבלם של יפו הוא מתאושש והמשחק הזה התחדש שפרם לוחצת או מנסה ללחוץ עכשיו אפשר לראות שהלחץ גם מגיע מהקישור האחורי הנה היא לא מסתכן ומבצע כדור ארוך זהו פישלר לבדיר זהו שייך יוסף ובדיר איכשהו נכנס בין רגליו עכשיו זהו יצרין עם הכדור לאלי חטיב מול ג'ון אוגו מנסה להעביר את הכדור בין הרגליים של ג'ון אוגו, אבל זה לא כל כך פשוט. רבים וטובים מחטיב לא הצליחו.
אבל השליטה של שפרם ברורה, אם ראינו מחצית הראשונה, את יפו מחזיקה בכדור, עכשיו זו שפרם שמחזיקה בכדור. היום מדובר בתכנון, בוא נראה דני אמר עכשיו, מלול קורא את המהלך, היום מדובר במשהו מתוכנן של דוד מרטן, שרוצה לסרק נסוג ולצאת קדימה מהירות של פדיל זוידד והייפורד. זהו הייפורד לפרץ, ג'ון אוגו הולך על ביתה, ג'ון אוגו מפתיע מאוד, אבל הכדור הזה מחוץ למסגרת. זהו אלי חטיב, הרשיד מעביר את זה לחטיב, האם חטיב יגיע לזה? נג הראשון, כדור קרן לזכותה של שפרם. כדור הקרן של אלי חטיב, ותמיד שהכדור ברגליים שלו זה מסוכן. הכדור הזה מורחק, בושנק במאבק, אבל הייפורד מנצח. עכשיו פדיל זוידת בא לעזרתו במאבק מול בושנק, אני חושב שהייתה שם עבירה, הכדור יהיה של יפו כמובן. דגוי מעלה, קרב נגיחות בין שני הבלמים, עכשיו הייפורד מצטרף לחריגת הנגיחות. רוזנבליט לדיה בתה, זהו ג'ון אוגו, רונן פרץ עם כדור טוב לפדיל זוידת, הכדור עכשיו מגיע לאיפורד, בועט בנגיע לרחוק, הפעם גינסבורג יורד טוב, הכדור הזה מגיע לזוידת, גיל יצחק מבקש את הכדור, אבל הרחקה של אופק פישלר, ביתה טובה מאוד של איפורד, בנגיע לפינה רחוקה. זהו ליאם נגר, מעלה מחפש את בושנק, תרף נראה חילוף ראשון בשורות שפרם, זהו עידן שמש, והפי הערכות יהיה דני אמר שיסיים את חלקו המשחק, הייתה לו החמצה גדולה מאוד במחצית הראשונה, בעצם ההזדמנות הטובה ביותר של שפרם במשחק. זהו זוידת, בושנק שולח את דני אמר,
עמר שומר על הכדור, מחפש שם את אלי חטיב, הכדור שלו לא מדויק. אנחנו כמובן ממשיכים בפינג פונג, זוהר, בעלול, מה קורה באצטדיון באפולה? גיל יצחק, רוזנבליט לפדיל זוידת, ג'ון אוגו עכשיו, זהו אלי חטיב מחפש שם את הרשיד, הדגל הנבדל נשאר למטה, הרשיד שומר טוב על הכדור, בושנק ושמש בתור הרחבה, אבל הוא שומר כל כך טוב עד שהוא מאבד אותו. זהו ליאם נגר, רונן פרץ, אפילו השחקנים של יפו חשבו שיש שם נבדל. תודה רבה זוהר, אנחנו בדקה ה-62, עדיין 1-0 למכבי קביליו יפו, שינוי בודד בהתקפת שפרה, מדן שמש עם קומו של דן יאמר,
שחקן המנוסה הזה בינתיים דגוי מעלה מאבד שם כדור באזור מסוכן מאוד. תרף נראה גם חילוף בשורות יפו. זה נראה שניב זריאן בדרך להופעת בכורה ביפו. שחקן שגדל במועדון ספורט אשדוד, זכה באליפויות עם הפועל באר שבע, עבר עם בבני יהודה, ביתר ירושלים, הפועל תל אביב, מגיע הנה לשקם את הקריירה שלו ביפו. בינתיים זה זבידת שמחפש את הפינה הרחוקה, אבל הכדור הזה מחוץ למסגרת. עכשיו יבוצע החילוף. לא, זה מתן בית יעקב שנכנס במקומו של דני רוזנבליט, האיש שבגללו עלתה יפו על לוח התוצאות. בית יעקב שחקן עם אוריינטציה הרבה יותר התקפית. ינסה עכשיו לסייע לדוד מרטן להכפיל את התוצאה. תקופה טובה מאוד של רוזנבליט מלבד המעורבות בשער. החזיק כדור, זו עכשיו התקפה של שפרם. פישלר, והוא מעלה לאבו רס. נזכיר, שפרם עדיין ללא הפסד. האם מכבי קבילו יפו היא הראשונה שתנחיל הפסד לעולה החדשה שפתחה את העונה פשוט נהדר עם 7 נקודות מתוך 9 אפשריות? זהו עלי חטיב עכשיו, מעביר את הרוחב, שמש לא מגיע, בורס מגיע, שמש ובושנק בתור הרחבה, נקיחה, בושנק, כובש! לא, זהו קרם הראשית כמובן! 1-1, שפרם חוזרת למשחק! אגבה נהדרת של מוחמד אבורס! מוצאת את הראש של קרם הרשית שמאזנת את התוצאה. רק לפני כדקה אמרתי, האם שפרם בדרך להפסד ראשון העונה? ומהר מאוד החבורה של עודד קוטר ענתה שאין לה כל כוונה לצאת מנוצחת במשחק הזה. תוצאה 1-1, לפי ארפיד גרן. אגבה נהדרת שמוצאת את הראש של הרשיד. פעולה טובה מאוד של אבורס עם בישול שני כבר העונה למלול, כמובן אין מה לעשות, אבל ההגנה של יפו פשוט לא במיטבה. ועכשיו זריאן ייכנס, יהיה החילוף השני של מרטן, אבל זוהי ההתקפה של יפו. מעלה יורה טוב, עכשיו מגיעה הרחקה נוספת, פישלר במאבק עם הוגו, מעלה עם ספק הרחקה. השער הזה כמובן מביא ביטחון, ועכשיו חטיב נשלח שם מול מלול. יש משחק רגל טוב מאוד למלול, קורא נהדר את המשחק.
זהו אי-ג'יי אי-פורד, כמה שהוא מהיר אי-פורד, מעביר את הרוחב, ואיזו החמצה של פדיל זבידת. פשוט לא מצליח ליישר את הגוף אל מול השער, והכדור שלו טס למעלה. בינתיים מעלה נפצע שם. יופי של משחק שיש לנו בנס ציונה. שתי הקבוצות יודעות לכבוש שערים. גם צריך להגיד מילה על ההגנות. זהו בושנק עכשיו. והקהל של שפרה מתעורר, לא שמענו אותו עד עכשיו. גיל יצחק, מחצית שנייה לא טובה של יפו, צריך להודות, למרות ההזדמנות של פדיל זבידת. אי-ג'יי אי-פורד לא מבין שהוא המוחלף. עכשיו הוא מקבל את הבשורה, כובש השער, וניב זריאן ייכנס במקומו. פדיל זבידת יעבור לאגף שמאל של ההתקפה, ניב זריאן ברגל ימין באגף הימני, ברגל שמאל כמובן באגף הימני, נכנס לבחורה שלו, וזהו מתן בית יעקב, וזה גול! איזו עמידה גרועה של שפרם לאחר החילוף, איזה שער נאיבי! טרף נקבל את ההילוך החוזר, נראה אם גם לשוער יוסי גינסבורג היה חלק בשער הזה. המחליף, בית יעקב, דיברנו על העובדה שהוא יכול להכניס את הכדורים לחלוצים, אבל יש לו גם רגל ימין נהדרת. כדור חוץ. בית יעקב בלא מפריע מניף את הרגל, הייתה ביתה שטוחה קשה, ניתן את הקרדיט לגינסבורג, אבל ההגנה של וגם הקישור האחורי של שפרם פשוט נרדמה במהלך הזה. יפו יוצאת להתקפה, זהו פדיל זבידת, מעביר את זה לליאם נגר, זבידת בתור הרחבה, זבידת בועט, הכדור לידיים של גינסבורג.
אבורה סוגר שם את המסירה של נגר. זהו בושנק, יש שם עבירה של ג'ון אוגו, הכדור יש של שפרם. הליכת טיבי מהאגבה, נגיחה! קרוב מאוד למשקוף. היה זה ג'ובייר בושנק עם הניסיון נגיחה הזה. בואו נראה את האגבה של חטיב. איך הוא יודע להרים את הכדורים. בושנק עולה גבוה, אבל הנגיחה שלו מעל המשקוף. יש שם עכשיו את שייח' יוסף ששרוע על קרדשא עם קיבוץ בשריר, ורונן פרץ בא לעזרתו. שם ניסה קשה של שייח' יוסף. זהו עלי חטיב עכשיו לארשיד, ארשיד, חטיב, בועט! הכדור הזה מגיע לארשיד, אין שם נבדל, ארשיד שומר יפה על הקו, אבל הכדור הזה מורחק. בושנק מנצח במאבק, עדיין בושנק, בועט בושנק, ירידה נהדרת של אלמוג מלול, יופי של ביתה. זהו עלי חטיב עם ההגבה, כדור הזה מגיע לארשיד, בועט, הכדור עדיין בתור הרחבה, בושנק בועט פעם שנייה, טענה לנגיעת יד. עכשיו הכדור יש של הגנת יפו בעקבות עבירה של ארשיד. זוהר, אנחנו מקבלים איתות מהאצטדיון הסמוך לגבעת לעפולה עילית, הבמה שלך.
בית יעקב לניב זריאן בנגיעה הראשונה שלו בכדור זריאן נכנס להרחבה זריאן עדיין זריאן מה עושה זריאן? זריאן! האם הוא מבשל כאן שער לג'ון אוגו? לא! וואו! זה הקרוב! איזו בומבה של אוגו! נגיע שם של אחד משחקני ההגנה של שפרם והכדור הזה יוצא לקרן זהו ג'ובאייר בושנק עכשיו יש שם עבירה של דיאבטה שגם צריך לספוק כרטיס צהוב כדור נשלח לריבונו של הרשיד! יציאה טובה של מלול, משמיט שם את הכדור הרשיד שרוע שם, לא לא, הרשיד מתאושש זהו עלי חטיב דיאבטה מפספס את זה, זהו שמש הרשיד מבקש, הרשיד מקבל הרשיד מקשיט את זה עכשיו לבושנק נגיעה שם של דיאבטה, כדור קרן לזכות שפרם זהו אלי חטיב לא עובר את גיל יצחק השחקן הראשון אבל הכדור נשאר של שפרם איצרי נימג בא אתה שם עבירה של פישלר על זבידת וכרטיס צהוב ישלף לחובתו של הבלם של שפרם כרטיס צהוב, איכות נשפרם,
מספר 5, אופן פיסלר. חילוק במכבי יפו, יוצא אוגו ג'ון, נכנס מספר 14, טלי גנון, יוצא ממדו, נכנס אשרם אלעד. חילוף בשורות יפו, אבל עכשיו אנחנו עם ההתקפה הזו של זריאן. נכנס טוב עוד למשחק זריאן, עדיין זריאן עם הכדור. אלעד אשרם נכנס במקומו של ג'ון אוגו, וסלי גנון במקומו של ממדו דיאבטה. רונן פרץ עכשיו מעביר את זה לבית יעקב. מה עושה בית יעקב? משתאה ומאבד את הכדור. בוא נראה עכשיו את בושנק עם ההשתחררות. עדיין בושנק חולף על פני שני שחקנים, משתף עכשיו את הרשיד, אבל נפצע שם. סובל מהתקפצות. יפו עוצרת את המשחק. בינתיים בושנק מקבל שם את הטיפול. נקווה בשבילו שמדובר בקיבוץ ולא יותר מזה. יש שם פעילות בספסל של שפרם, מנסים להכשיר שם את בושנק. הזדמנות תוספת עבורכם לבחור את השחקן המצטיין במשחקים שלנו. שלחו את תשובתכם, ייכנסו לאתר ערוץ הספורט, בחרו את השחקן המצטיין ואולי תזכו בפרס. ושפרה מחזירה את הכדור הזה ליפו, הוא שבינתיים בושנק ממשיך לקבל טיפול מחוץ לקווים. זה אומר ששפרם בעשרה שחקנים עכשיו. אם יפו תוכל לנצל זאת, בית יעקב בינתיים מאבד את הכדור, זהו אבורס. שייך יוסף לארשיד. שייך יוסף, יש שם עבירה, נראה כרטיס צהוב, סלי גנון עדיין לא נגע בכדור והוא כבר עם כרטיס צהוב. המשחק מתחדש במהירות, בושנק תכף יחזור לתוך תחום המגרש, שתי דקות ללא תוספת זמן. אין יותר מדי זמן לשפרם לחזור למשחק הזה. לקבוצה של עודד קוטר יש כבר הפסד אחד במחזור הראשון לראשון לציון. היא מחפשת שוויון.
עכשיו היא לוחצת, כדור אצל נגר. רושנק חזר לתוך תחומי המגרש, זריאן עכשיו, שולח את מתן בית יעקב, הדגל נשאר למעלה, דגל כמובן עולה. אולי חצי מטר שבית יעקב צריך לעמוד מאחורי קו האמצע. ניסיון מעניין מאוד של זריאן. עכשיו שפרם כמובן חשופה יותר עם הניסיון שלה לכבוש כאן שער שוויון. שמש, בושנק, הרשיד, חטיפ, כמעט ולא יורדים להגנה. חטיב דורש את הכדור, אבל הכדור לידיים של מלול. זוהר בעלול, אנחנו איתך. איבוד כדור של שייח' יוסף, אדיל זבידת, שולח את בית יעקב. בית יעקב יכול להכניע עכשיו, וזה מה שהוא עושה. 3-1, צמד למחליף של מכבי קביליו יפו, ויפו תנצח את המשחק הזה. יהיה זה הפסד שני העונה לשפרם. שפרם חיפשה את השוויון, הפקירה את ההגנה. ומשחק שני ברציפות שהחבורה של דוד מרטן כובשת 3 שערים. שש דקות שמוסיף רובין. האם שפרם תצליח לפחות לכבוש כאן שער אחד? האם יש כאן פנדל? לא, רובין קרוב לאירוע. היה זה גיל יצחק עם הבישול כמובן. עכשיו לעודד קוטר אין מה להפסיד, הוא שולח את כל השחקנים שלו קדימה. זה יכול לעלות לו גם ברביעי. רונן פרץ שולח את בית יעקב למיעוץ מול אבו ראס. כדור הזה יוצא לכדור חוץ ויהיה של יפו. זהו נגר, ניב זריאן, יכול לפעות זריאן, מה עושה זריאן? זהו חטיב עכשיו. בתנועה יפה עם הכדור חטיב, יש שם עבירה עליו, וזו העמדה המסוכנות, זו העמדות המסוכנות. עלי חטיב
לא רוצה לסיים משחק ללא שער. מול שלושה שחקנים בחומה של יפו. אם תהיה לנו כאן דרמה של הדקות האחרונות. חטיב בועט לפינה, אבל אלמוג מלול קורא את הניסיון בעיטה הזה של עלי חטיב. כל שחקני השדה של מכבי קביליו יפו בתוך הרחבה, הם לא רוצים לספוק כאן שער שני. חטיב מחפש את הפינה הקרובה, הכדור הזה יש של אלמוג מלול, ויפו בדרך לניצחון. מחזור ראשון היא ניצחה 5-1 את הפועל אפולה, אז הגיע הפסד לנוף הגליל. במחזור שעבר 3-3 דרמטי נגד הפועל רמת גן. ויפו עם ההתקפה הטובה בליגה. אבימות בין גיל יצחק להרשיד. אבל השופט רובין מרגיע שם את העניינים. קצת יותר מדקה לסיום המשחק הזה. זהו ניב זריאן שכל כך רוצה לכבוש בבחורה שלו ביפו. זריאן לבית יעקב. מה עושה בית יעקב? רוצה להשלים שלושה, אבל הוא נבלם. עכשיו הכדור חוזר לבית יעקב. מקשיט את זה, וזה היה הרביעי? כן, הכדור הזה נכנס. האם זהו שער של גיל יצחק? או שמה של רונן פרץ? תכף נראה למי השער הזה שייך. בואו נראה עכשיו את ההילוך החוזר. בית יעקב עם ההגבעה, גיל יצחק בועט, קשה מהזווית הזאת לראות מי נגע בכדור. ניתן את הקרדיט אולי עכשיו. בואו נראה עכשיו, גיל יצחק בועט, הכדור לא נכנס, זה שער של רונן פרץ, גונב את השער מגיל יצחק. אז יש לגיל יצחק שני בישולים, לרונן פרץ יש שער, יש צמד למתן בית יעקב, ויש הצגה של מכבי קביליו יפו שכובשת רביעה. הוא מעלה את מאזנה ל-13 שערים בארבעה משחקים. כיף להיות במשחקים של יפו. והנה מגיעה לה גם שריקת הסיום. ניצחון נהדר של מכבי קביליו יפו, שתחגוג עם האוהדים שלה. תודה רבה שהייתם איתנו במשחק הזה, אבל יש משחק נהדר שמתקיים במקביל. זוהר, הבמה שלך.